טוב, אני חושבת שנתחיל, כי השעה 6. האמת שזו פעם ראשונה שאני עושה פייסבוק לייב, אני בדרך כלל עושה מפגשים מקוונים דרך זום, אבל רצינו שהמפגש הזה יהיה פתוח לכמה שיותר אנשים, בלי התעסקות עם התקנה של אפליקציות ולינקים ועניינים. אני מקווה שאתם שומעים אותי טוב, אם לא אז תכתבו לי הערה או תאותתו לי איכשהו, אני אשתדל ככה לדבר חזק. אז ערב טוב לכל מי שנמצאים ונמצאות. אני נועה, יש שקוראים לי דוקטור נועה אלבלדה. אני חוקרת מוח, אני עובדת במרכז סגול למוח ותודעה, ואתם יודעים את זה כי אתם בעמוד שלנו. ולפני שאני אתחיל ככה בהרצאה עצמה שלשמה הגעתם, אני רוצה לספר לכם קצת על המרכז שלנו וקצת על משהו מאוד מאוד מרגש שיתחיל כבר מחר, ובעצם ההרצאה הזאת היא הספתח שלו. אני רק אגיד לכם, בגלל ששוב זה קצת ככה מוזר לדבר למסך מחשב בלי לראות פרצופים של אנשים, אני יושבת כרגע בביתי ברמת השרון בסלון, אתם לא רואים אבל מולי יושב החתול הג'ינג'י שלי שגם בא להקשיב להרצאה. רק שתדעו, אני היום סיימתי בידוד של שבועיים, כי אנחנו לפני שבועיים וחצי בערך נסענו לסוף שבוע בפריז, ואיך שחזרנו נכנסנו לבידוד, אז היום בעצם זה יום החופש הראשון שלי, וגם הדבר הראשון שעשיתי היום בבוקר זה לצאת לריצה בפארק. אנחנו נדבר קצת על פעילות גופנית ולמה היא חשובה לחוסן. תדעו שאני בן אדם שמאוד אוהב לזוז ותנועה, ואני דווקא די נהניתי מהשבועיים האלה של הבידוד, אבל בהחלט הדבר שהיה לי הכי קשה זה שלא יכולתי לשחות ולא יכולתי לרוץ ולא יכולתי להיות פעילה כמו שאני בדרך כלל, אבל עברנו את זה בשלום. אז קצת על המרכז שלנו. מרכז סגול למוח ותודעה הוא מרכז לחקר מוח, שנמצא בתוך המרכז הבינתחומי הרצליה, אנחנו חלק מבית הספר לפסיכולוגיה שם. המרכז הוקם בשנת 2000, והוא עושה כמה דברים. הדבר הראשון זה מחקרי מוח, יש לנו מעבדה, ומגיעים אלינו נבדקים, אנחנו עושים המון המון ניסויים, עם הרבה מאוד כלי מחקר, EEG ו-FMRI ועוד כל מיני מכשירים מתוחכמים. השאלה שמחברת את כל הניסויים שאנחנו עושים במעבדה היא שאלה מאוד חשובה, שאני חושבת שבטח בימים האלה היא אחת השאלות הכי חשובות שצריך לשאול, והיא איך אנחנו יכולים באופן מכוון לטפח את המוח שלנו ככה שהוא יישאר בריא. כי אנחנו מבינים היום שהמוח והגוף והתודעה מחוברים אחד לשני, וכשאנחנו מטפחים את המוח שלנו אנחנו מטפחים את התודעה שלנו ואנחנו מטפחים את הגוף שלנו, ואנחנו בונים הרבה מאוד תכונות אופי שעוזרות לנו לשמור על חוסן בפני קשיים ואתגרים, גם הקשיים והאתגרים הקטנים וגם הקשיים והאתגרים הגדולים כמו שכולנו חווים עכשיו. מעבר למחקרי מוח יש לנו גם פעילות חברתית מאוד מאוד ענפה, כי אנחנו מאמינים שהתפקיד של המדע זה לא להסתגר באקדמיה, אלא התפקיד של המדע זה להפוך את החיים של בני אדם לטובים יותר. ובטח אנחנו כחוקרי וחוקרות מוח, יש לנו אחריות לקחת את כל הידע שנצבר מחקר מוח בעשורים האחרונים ולדאוג שהוא לא יישאר במעבדה, אלא יצא החוצה לקהל הרחב. כי הידע הזה הוא ידע טרנספורמטיבי, זאת אומרת, הוא עוזר לאנשים להבין את עצמם יותר טוב, להכיר את עצמם יותר טוב, להבין מה מפעיל אותם, להבין מה עושה להם טוב ומה עושה להם רע, והוא גם נותן להם הרבה מוטיבציה לשנות כל מיני דפוסי התנהגות וכל מיני הרגלים לא מיטיבים. אז אנחנו עובדים המון המון עם הקהל הרחב, והרבה מכם כבר בטח שמעתם אותי בכל מיני הרצאות. אנחנו עובדים הרבה מאוד עם מערכת החינוך, יש לנו תוכנית הדגל שלנו שנקראת תוכנית בית ספר סגול, שהיא תוכנית של 3 שנים שבה אנחנו עובדים עם בתי ספר בשביל להכניס תכנים של חקר מוח ומיינדפולנס. אז באמת ככה חשוב לנו לצאת החוצה לקהילה ולתת מהידע שלנו, כי זה באמת ידע חשוב. בתוך המרכז שלנו יש מכון שנקרא מכון מודע, מכון מודע, השם המלא זה מכון מודע
מיינדפולנס, מדע וחברה. ומכון מודע הוא בעצם המכון המקצועי אצלנו שמתעסק בתחום של מיינדפולנס. אני מניחה שרובכם שמעתם על זה, אבל אם לא, אני אגיד שמיינדפולנס זה בעצם סוג של תרגול מוחי ומנטלי שמבוסס על מדיטציה בודהיסטית. זה כלי שהפך להיות מאוד פופולרי בעולם המערבי והיום גם נכנס למערכת החינוך. אז מכון מודע אצלנו הוא בעצם הסמכות המקצועית לענייני מיינדפולנס. ועכשיו אני רוצה לספר לכם קצת על התוכנית שתתחיל מחר, כמו שאמרנו, ההרצאה הזאת זה הספתח שלה. מתוקף זה, שכמו שאמרתי לכם, אנחנו כמדענים וכחוקרים מרגישים אחריות להוציא את הידע שלנו החוצה, אנחנו בטח לא יכולנו לשבת בחיבוק ידיים בסיטואציה הזאת שבה הרבה אנשים, בין אם הם נמצאים בבידוד ובין אם לא, הם בטח חווים הרבה חששות וסטרס ואפילו חרדה. בגלל חוסר הוודאות שנמצאת מסביבנו, חוסר וודאות זה מצב שהוא מאוד קשה לנו פסיכולוגית. והחלטנו בעצם להנגיש את הכלי הזה של המיינדפולנס לקהל הרחב בחינם, ללא כל תשלום. ולכן החל ממחר אנחנו נקיים כמעט מהבוקר עד הערב הרבה מאוד הרצאות, שיעורים ותרגולים מונחים סביב התכנים של חקר מוח ומיינדפולנס. בפוסט הזה יש לכם לינק. ואם אתם תיכנסו ללינק הזה, אתם תגיעו ללוז, תוכלו לראות מה אנחנו מציעים ומה מעניין אתכם ותוכלו להירשם. המפגשים יערכו דרך זום, יעזרו לכם להתחבר, מי שלא מכיר זום יעזרו לכם להתחבר, יעזרו לכם להוריד את התוכנה. ואני אגיד שכרגע רוב התכנים שם מופנים לאנשים בוגרים, אבל החל משבוע הבא יהיו שם גם תכנים שמתאימים לעבודה עם ילדים, אז הורים שנמצאים כרגע עם ילדים בבית ומחפשים מה לעשות, החל משבוע הבא גם יהיו שם כל מיני הצעות לפעילויות סביב מיינדפולנס לילדים, אז אני באמת ככה מזמינה אתכם אחרי ההרצאה להיכנס ללינק, להירשם וככה להשתמש בכלי הזה שהוא באמת כלי מאוד מאוד יעיל בשביל לפתח חוסן ולווסת חרדות וחששות. זהו, אז עכשיו אנחנו מתחילים, הנושא של המפגש היום זה חוסן, ואנחנו בעצם ננסה להבין מה זה חוסן ברמה המוחית, איזה מערכות ביולוגיות אחראיות על החוסן שלנו, בין אם הוא גבוה ובין אם הוא נמוך. נדבר קצת על איך מודדים את זה היום במחקרים, ונשאל איזה הרגלי חיים אנחנו יכולים לסגל לעצמנו בשביל לפתח חוסן. כמו שאמרתי, המפגש הזה הוא מפגש יותר תיאורטי, הכלים והיישום של זה יבואו בהמשך, בהנחה שאתם תירשמו באמת לפעילויות שלנו. אני מאוד אשתדל לעצור ב-6:40, אולי 6:45, ולהשאיר 15 לשאלות. אתם יכולים בהערות לכתוב שאלות. אני מן הסתם לא אספיק לענות על כולן, אבל אני אשאיר את 15 האחרונה לענות על חלק מהשאלות. רק כן חשוב לי להגיד, כמו שאמרתי בהתחלה, שאני חוקרת מוח, אני לא פסיכולוגית ואני לא מטפלת, אני לא באה מהעולם הקליני, אז אני לא יכולה לענות על שאלות פרטניות לגבי אם יש לכם ילד בבית שכרגע נמצא בחרדות, מה עושים איתו וכולי. מענה לשאלות האלה אתם תוכלו לקבל במפגשים היותר יישומיים שלנו. אני כן אשמח לענות על שאלות יותר כלליות ועקרוניות, שוב, לגבי מה זה בכלל חוסן, גם ברמה הפסיכולוגית וגם ברמה המוחית. וזהו, אנחנו נצא לדרך, ואני רוצה להתחיל עם סיפור, סיפור אישי מהחיים שלי, שככה מדגים יפה חוזרים לילדים לפתח חוסן. אני לוקחת אתכם אחורה די הרבה שנים, אני בת 43 היום, עוד מעט 44, נתגלגל אחורה, הייתי בת 11 או 12, אני לא זוכרת אם זה היה כתבה וכיתה זה, אני ילדה קטנה. גדלתי בראשון לציון, ובראשון לציון פעם בשנה היו עושים איזשהו מין פסטיבל זמר כזה בחסות העירייה. הילדים מכל העיר היו באים, משתתפים באודישנים, כן מתקבלים או לא מתקבלים, מתאמנים איזה חודש, ואז יש הופעה גדולה, ובאים ההורים, ועומדים על במה ושרים, הכל מאוד מרגש. אני כשהייתי ילדה קטנה היה לי חלום זמרת, לא התממש, אבל זה היה החלום. וככה ניגשתי לאודישן והצלחתי להתקבל, צרפו אותי לקבוצה של עוד כמה בנות והתחלנו להתאמן והיינו מגיעות ככה כל יום אחרי צהריים למתנס העירוני, מתאמנות על איזשהו שיר שנתנו לנו ומחכות בהתרגשות להופעה. עכשיו שני דברים שחשוב לדעת, הבחור שניהל את כל העסק הזה
היה בחור מאוד לא נחמד, אני אומרת את זה נורא נורא בעדינות, אני באמת לא יודעת מי חשב שזה רעיון טוב לתת לבחור הזה לעבוד עם ילדים, כי הוא היה אחד האנשים הכי חסרי סבלנות שאני פגשתי, עצבני, לא נעים, בקיצור לא חוויה כל כך טובה. זה מה שאתם צריכים לדעת עליו, ומה שאתם צריכים לדעת עליי זה שאני כילדה הייתי ילדה מאוד מאוד מופנמת, ואחד הדברים שהכי הפחידו אותי זה שצועקים עליי. המוטיבציה שלי בחיים הייתה תמיד להיות בסדר, כדי שלא יצעקו עליי, בגלל זה גם בבית ספר תמיד הייתי הילדה הכי טובה, אף פעם לא הפרעתי, אף פעם לא עשיתי שום דבר שאסור, כי פחדתי שיצעקו עליי. ויום אחד, אני מגיעה שם ככה לחזרה במתנס, הייתה חברה שלי בחוץ, והיו לנו עוד כמה דקות, אז התחלנו לשחק שם בגינה, ולא שמנו לב שהזמן חלף וחלף וחלף, והנה כבר עברה רבע שעה מתחילת החזרה. נכנסנו ככה, אני זוכרת שאני נכנסתי נורא בחרדה, כי אחד הדברים שהכי הלחיצו אותי זה היה לאחר, גם היום אני בן אדם שתונה לאחר, אני זוכרת שככה נכנסתי לשם, והבן אדם הזה מסתובב ופשוט מתחיל לצרוח עלינו, איך אתן מעזות להיכנס באיחור, אתן לא רציניות, מה זה צריך להיות, חסר לכם שתאחרו עוד פעם, אני מעיף אתכם מפה, בקיצור, תעצבן, צעק, אני מזכרה לכם, הייתי ילדה בת 11, זה בסך הכל פסטיבל עירוני, זה לא הכוכב הבא לאירוויזיון. ומה שקרה באותו רגע, זה שאני פשוט הסתובבתי, ורצתי הביתה כל עוד נפשי בי, נכנסתי הביתה, אמא שלי בכל זאת יושבה בחדר העבודה, ניגשתי לאמא שלי, התחלתי לבכות ואמרתי לה שאני לעולם לא רוצה יותר לחזור לשם. מה שאתם צריכים לדעת על אמא שלי זה שהיא אחד האנשים הכי חכמים ביקום, והיא אשת חינוך ככה מבפנים ומבחוץ, היא גם יש הרבה שנים היית רואה. ואימא שלי לשמחתי הייתה אימא נפלאה, עם אינטואיציות טובות, והיא ידעה באותו רגע שיש לה שתי אופציות. אופציה אחת זה להגיד לי, בסדר, אין בעיה, את לא רוצה, לא צריך, תישארי בבית ותשכחי מזה. ואופציה שנייה זה לתת לי כלים להתמודד עם המצב הלא פשוט הזה, ולפתור את הבעיה בעצמי. והיא הושיבה אותי ככה, העלתה אותי על הכיסא, הושיבה אותי על הברכיים שלי, על הברכיים שלה, אני זוכרת את זה עד היום, ואמרה לי, תראי, יש לך שתי אופציות, את יכולה לוותר, אבל אז כל החיים שלך את תתחרתי על זה, ואת כל הזמן תשאלי את עצמך מה היה יכול להיות. ודבר שני, אם את לא תחזרי לשם, את נותנת לבן אדם הגואלי הזה לנצח. ואסור לתת לאנשים גואליים לנצח, אז אם את מרגישה שיש לך את הכוחות, תחזרי לשם, עם הראש מונף גבוה, ואם הוא יצעק עלייך ואם הוא ידבר עלייך לא יפה, פשוט תתעלמי מזה ותמשיכי בעניינייך. ואני אהיה פה לא משנה מה תבחרי. ושור אינף, ככה לקחתי נשימה עמוקה, יום של המחרת חזרתי לשם, המשכתי בחזרות, עדיין הייתי מבועטת מהבן אדם הזה, ואף פעם לא עזתי יותר לאחר, אבל המשכתי בחזרות, והנה הבאתי לכם, ככה ביקשתי מאמא שלי לפני כמה שבועות שתחפש לי את התמונה הזאת. רגע, פה קצת קואורדינציה, אתם רואים את נועה החמודה בת 12, בפסטיבל העירוני בראשון לציון, עם חבורת הבנות והמיקרופון ביד, החלום התגשם, לא הפכתי להיות זמרת, אבל לפחות את החוויה הזאת עברתי. ואני מספרת את הסיפור הזה כי זו דוגמה מצוינת, איך אפשר לעזור לילדים לבנות חוסן, אנחנו נדבר על זה קצת בסוף, וזה הנושא של לאפשר לילדים לחוות תסכול ולהתמודד עם מצבים לא פשוטים, ואני מבטיחה לכם שבשבילי בגיל 11 זה שבן אדם צורח עליי, זה היה מצב מאוד לא פשוט, לאפשר לילדים להתמודד עם המצבים האלה, ולתת להם כלים להתמודד איתם בהצלחה ובעצמאות, תוך זה שהם יודעים שכל הזמן יש להם תמיכה, כי אחד הדברים שאפשר לי לנשום עמוק ולחזור לחזרות, זה הידיעה שאימא שלי תמיד נמצאת שם והיא תעזור לי. וזה משהו מאוד מאוד חשוב, הנושא הזה של התמיכה החברתית, כאמור אנחנו נחזור לזה בסוף. זהו, זה היה הסיפור המרגש על הילדות שלי ועל האימא שלה שלי. היי אימא, אני מקווה שאת צופה בנו. ואני רוצה ככה עכשיו ככה לצלול לעומק וקודם כל להגדיר מה זה בכלל חוסן. בעברית לפעמים אומרים עמידות, באנגלית זה המילה resilience, זו מילה שקצת קשה לתרגם אותה לעברית, בגלל זה זה קיבל גם חוסן וגם עמידות.
וכשאנחנו מדברים על עמידות או על חוסן, אנחנו בעצם מדברים על היכולת של מישהו לעבור איזושהי טלטלה רגשית ולהתאושש ממנה בצורה מהירה ומיטבית. אוקיי? אנחנו בעצם שואלים מרגע שבן אדם נחשף לאיזשהו אירוע שטלטל אותו רגשית, ואנחנו בדרך כלל מדברים על אירועים שמטלטלים אותנו מבחינה שלילית, אז אירוע ככה שטלטל אותי, שהכניס אותי לחרדה, שהכניס אותי לסטרס, כמה מהר אני מצליחה לחזור לאיזון ולתפקוד שמאפשר לי להתמודד עם אותו אתגר או עם אותו סטרס. ופה חשוב לי להדגיש משהו. כשאנחנו מדברים על חוסן או על עמידות, אנחנו לא מדברים על מצב שבו הבן אדם הוא סוג של טפלון, שלא מתרגש מכלום, אף פעם לא מפחד, אף פעם לא מרגיש רגשות שליליים, לא משנה מה קורה לו, הוא מבחינתו הכל בסדר. זה לא המצב הרצוי, זה בדרך כלל מצב שבו כנראה יש איזושהי בעיה בבוחן מציאות. זה חשוב מאוד אפשר לעצמנו לחוות רגשות לא נעימים, כמו פחד וחרדה וסטרס. הרגשות האלה יש להם תפקיד חשוב בחיים שלנו, ואסור לנו להתעלם מהם, כי הם עוזרים לנו בעצם לגייס את הכוחות בשביל להתמודד עם מציאות לא פשוטה. והרבה פעמים נותנים לנו את הרגשה של לפחד ולבכות ולהגיד שלא טוב לי ורע לי וכולי, זה איזשהו ביטוי של חולשה, זה ממש ממש לא נכון, זה אולי נשמור את זה לפעם אחרת, נדבר על התפקיד של רגשות לא נעימים בחיים שלנו, אבל הכוונה היא באמת לא לבן אדם שהוא מין סופרמן כזה ששום דבר לא מפריע לו, אלא בן אדם שמאפשר לעצמו מדי פעם גם להישבר וככה באמת להרגיש רגשות לא נעימים, אבל מסוגל להתאושש ולאסוף את עצמו ולהמשיך הלאה. וזה מאוד חשוב, שוב פעם, בעיקר בזמנים האלה, אני רואה הרבה דיבורים על אנשים שהם היסטריים ומגזימים ולחוצים. לא. זה לגיטימי להרגיש את הרגשות האלה. המצב שמסווינו, מצב מאוד לא פשוט, וגם, אני חושבת שגם האנשים הכי חסינים בינינו מרגישים את הרגשות האלה. בסדר, גמור, השאלה היא מה עושים איתם, איך עובדים איתם, האם אנחנו מצליחים להכיל אותם בצורה טובה. אז זאת בעצם הייתה איזושהי הגדרה כללית של חוסן או עמידות, וחשוב לי להגיד שהיום אנחנו יודעים מהרבה מאוד מחקרי מוח שחוסן זו מיומנות. שוב פעם באנגלית המילה היא סקיל, מיומנות, ומיומנות זה משהו שאפשר לרכוש אותו. זאת אומרת, זה לא או שיש לי את זה או שאין לי את זה, אלא זה משהו שאני יכול ללמוד ולפתח לאורך כל החיים, כדי ש... בעת הצורך אני אוכל לשלוף את הכלי הזה ולהשתמש בו, וזה נובע מהעובדה שבאמת החוסן שלנו יושב על מנגנונים מוחיים, יש לנו מערכות מוחיות במוח שעוזרות לנו להתמודד בצורה טובה עם אתגרים. המוח שלנו הוא פלסטי, זאת אומרת הוא כל הזמן משתנה, וזה אומר שאנחנו יכולים דרך כל מיני תרגולים לחזק ולאמן את אותן מערכות במוח שאחראיות לחוסן, וככה לבנות את זה גם ברמה של האופי והאישיות. אני אגיד שבוודאי שיש גם הבדלים מולדים. יש אנשים שבאופן טבעי נולדים יותר חסינים, אנשים שיותר קל להם להתמודד עם אתגרים, ויש אנשים שיותר קשה להם. אנחנו לא יכולים לקחת את הגנטיקה שלנו ולזרוק אותה מחוץ לחלון, היא בוודאי משפיעה, אבל הרבה מהחוסן שלנו נקבע מגורמים סביבתיים, מהרגלי החיים שלנו, מהחינוך שקיבלנו, מהתמיכה שקיבלנו מהסביבה, ולכן גם בן אדם שלכאורה נולד כשהיכולת הזאת לא מאוד מפותחת אצלו, בהחלט יכול ללמוד ולטפח אותה, וזה מסר מאוד מאוד חשוב. אני אגיד שבשנים האחרונות יש הרבה מאוד מחקרים על עמידות, בגלל שהמדע בעשורים האחרונים עשה איזשהו שינוי חשיבתי, ואם פעם היינו מסתכלים יותר דרך הפריזמה של הפסיכופתולוגיות, פעם היו מדברים המון על המצבים הלא בריאים של המוח, על המחלות של המוח, שואלים את השאלות למה אנשים מפתחים מחלות כמו דיכאון או חרדה או סכיזופרניה, למה אנשים יש להם קשיים חברתיים וכולי, זאת אומרת, היו מסתכלים על הכל דרך המקום היותר חולה ושלילי. בעשורים האחרונים, הרבה בגלל שהופיע מה שנקרא הפסיכולוגיה החיובית, אז גם בחקר המוח וגם בחקר הפסיכולוגיה התחילו לשים דגש על מחקר של חוזקות, ולהגיד, אנחנו נמשיך כמובן לחקור מחלות ומצבים שליליים, כי צריך להבין את הדברים האלה, זה מאוד מאוד חשוב, אבל במקביל אנחנו גם נחקור אנשים שהם חסינים, אנשים שיש להם רווחה נפשית גבוהה, אנשים שהם מאוד מאוד טובים בלייצר רגשות חיוביים ונעימים, בשביל להבין
מה עוזר להם לעשות את זה, ואז ניקח את הכלים האלה, או נבין מאיפה זה בא במוח, ונוכל לתת אותם לאנשים ולהגיד, תראו, זה מה שלמדנו מאנשים שיש להם חוסן גבוה, בואו עכשיו ננסה לחשוב איך כולנו יכולים לפתח את הדבר הזה. אז זה בהחלט איזשהו שינוי, שינוי בהסתכלות, אני חושבת שזה שינוי מבורך, כי הוא יותר מאזן אותנו בין השלילי לחיובי, ולא רק מסתכלים כל הזמן רק מהדרך עד על המחלות ומה לא בסדר, אלא גם מנסים להבין מה עוזר לנו להתפתח ולסגשג כבני אדם במצבים של בריאות. כשאנחנו באים למדוד עמידות, כי בכל זאת אנחנו רוצים לעשות על זה מחקרים, אנחנו שואלים איך מודדים את זה, איך נותנים לזה ציון, אז אנחנו יכולים לעשות את זה מכל מיני זוויות, זה תלוי בסוג המחקר. אז למשל, ברמה הפסיכולוגית, אפשר למדוד עמידות על ידי זה שמסתכלים מה המצב הנפשי והמנטלי של בן אדם, אחרי שהוא עבר איזשהו אירוע מטלטל, כן? בין אם הוא מעיד על עצמו, ובין אם אני מסתכלת עליו ועל ההתנהגות שלו, ואני שואלת כמה זמן לוקח לו עד שהוא אוסף את עצמו וככה ממשיך הלאה בחיים. ברמה הגופנית, יש בשביל נכונות הרבה מאוד מחקרים שמודדים עמידות דווקא דרך הגוף, כי הרבה פעמים כשאנחנו נמצאים באיזושהי טלטלה רגשית, זה כמובן מתבטא בתהליכים גופניים. אז יש לנו כל מיני מדדים, למשל הורמוני סטרס, כשאנחנו עוברים איזושהי טלטלה רגשית או איזשהו מצב של משבר, המוח שלנו נותן הנחיה לגוף, הגוף מפריש הורמוני סטרס, כמו למשל אדרנלין וקורטיזול, מניחה ששמעתם את השמות האלה, ואז בעצם אפשר למדוד את ההורמונים האלה ולבדוק כמה מהר הם עולים וכמה מהר הם יורדים, וזה נותן לי איזושהי עקומה של התאוששות מסטרס ברמה הגופנית. אפשר למדוד גם מדדים אחרים, למשל דופק, כמה מהר הוא עולה ויורד. יש מדד שנקרא מוליכות של האור, שזה כמו המדד של הפוליגרף, שאומר לי משהו על העוררות הרגשית של הבן אדם, וזה נותן לי איזושהי תמונה של ההתאוששות או של החוסן ברמה הגופנית, כשכמובן זה נמצא במתאם עם המוח. אנשים שהמוח שלהם יותר יעיל בהפעיל את המערכת החוסן, גם הגוף שלהם בדרך כלל יירגע יותר מהר. אז דיברנו על מדידה ברמה הפסיכולוגית, מדידה ברמה הגופנית, ובשנים האחרונות גם מנסים למדוד את זה דרך המוח. אנחנו תכף נדבר קצת על המערכות המוחיות שהופכות אותנו לחסינים. איך אנחנו מודדים את זה? אנחנו מודדים את זה עם, הרבה פעמים עם כלי הדמיה, כמו EEG או FMRI, ואנחנו בעצם מסתכלים על פעילות של אזורים שאנחנו חושבים שקשורים לחוסן, ובודקים עד כמה האזורים האלה עובדים טוב, עד כמה מהר הם מופעלים, עד כמה הם טובים בלווסת כל מיני מערכות רגשיות שמכניסות אותנו לחרדה וסטרס. תכף נרחיב. אני אמרתי קודם שעמידות זה משהו שהוא כזה שילוב של משהו שנולדים איתו ומשהו שאפשר לפתח אותו מתוך מפגש עם עם הסביבה, וזה גם מה שמסביר למה יש שונות די משמעותית בין אנשים מבחינת החוסן. כן, כולנו מכירים אנשים שעוברים אירוע מאוד מטלטל ותוך זמן קצר מצליחים להתאושש וממשיכים בחיים שלהם בצורה טובה, ולעומתם אנשים אחרים שעוברים איזשהו אירוע מטלטל ולוקח להם המון המון זמן להתאושש ממנו, ובמקרים המאוד מאוד קיצוניים האירוע הזה יכול אפילו לגרום להתפרצות למשל של דיכאון או של חרדות או של PTSD, למשל הפרעה פוסט-טראומטית. אז פה אנחנו באמת מדברים על שילוב של גנטיקה וסביבה, יש כל מיני גנים שקשורים למערכות החוסן במוח שלנו, ואם יש לנו את הקומבינציה במרכאות הטובה של הגנים האלה, זה אומר שהמוח שלנו יתפתח עם מערכות חוסן שעובדות יותר טוב, וזה יהיה מלידה. אז יש את העניין הגנטי, וכמו שאמרתי, יש גם את העניין הסביבתי, והשילוב של שני האלה בעצם יקבע את כמה אנחנו נהיה טובים בלהתמודד, וכמו שאמרתי, גם יקבע את השונות שבינינו, אנחנו לא אותו דבר, למרות שהמוחות שלנו מאוד דומים, אבל יש בינינו בכל זאת הבדלים משמעותיים. ושוב, אני אחזור על המסר המאוד חשוב, שגם אם אתם מרגישים שאתם אנשים קצת פחות חסינים, קצת יותר קשה לכם להתמודד עם סטרס ואתגרים, זה משהו שבהחלט אפשר ללמוד, ללמוד ולפתח, בשביל זה אנחנו פה היום. זהו. אז עכשיו אני רוצה לדבר על שתי מערכות מוחיות שקשורות בעצם לעמידות. המערכת הראשונה זה בעצם איזושהי רשת שמחבר בין שני אזורים מאוד מאוד חשובים, שיכול להיות ששמעתם עליהם. האזור הראשון זה אזור שנקרא אמיגדלה. אמיגדלה יושבת בעומק של המוח, בעומק של הקורטקס.
היא חלק ממערכת שנקראת המערכת הלימבית, שזאת אחת מהמערכות הרגשיות העיקריות של המוח. האמיגדלה יש לה הרבה מאוד תפקידים. בהקשר של חוסן, האמיגדלה בעצם אחראית לאותת לנו כשיש מצב של סכנה. אחד התפקידים שלה זה לזהות גירויים מסוכנים בסביבה, וברגע שהיא מזהה גירויים מסוכנים בסביבה, היא מאותתת לעוד כל מיני אזורים מוחיים, והגוף בעצם מגויס לתגובה שהמטרה שלה היא להתמודד עם האיום, וזה תגובת, בעברית זה נקרא תגובת הילחם או ברח, מכירים את זה יותר טוב באנגלית, זה נקרא fight or flight. וזאת בעצם תגובת הסטרס שלנו. במצב הזה, כמו שהזכרתי קודם, הגוף שלנו מתחיל להפריש הורמוני סטרס כמו אדרנלין וקורטיזול, ומתרחשים המון תהליכים שהמטרה היא לגייס את כל המשאבים של הגוף להתמודד עם האיום הזה. כולנו מכירים את זה, כן, אנחנו מרגישים את זה כשאנחנו בלחץ, הבטן מתכווצת, הלב מתחיל לדפוק מהר, השרירים נדרכים, כל הדבר הזה זה חלק מאותה תגובה סטרס, וזה פשוט אומר שהאמיגדלה שלנו התחילה לעבוד, כי היא זיהתה שיש איזשהו מצב חירום. האזור השני, שהוא חשוב בתוך הרשת הזאת של החוסן, זה אזור שנקרא הקורטקס הפרפרונטלי, או בעברית, הקורטקס הקדם מצחי. אם תניחו את היד על המצח, אז האזור המוחי שנמצא מתחת ליד שלכם, זה הקורטקס הקדם מצחי. זה בעצם האזור הקדמי ביותר של עונת המצח, של העונה הפרונטלית, וזה אזור שהאפיון הכי טוב שלו זה אזור של שליטה ובקרה. זה בעצם אזור שהתפקיד שלנו, הוא לעזור לנו, אני אומרת את זה בצורה קצת פשטנית, לעזור לנו לעצור, לנשום עמוק, לספור עד 10 ולהירגע. אוקיי? עכשיו, הדבר הזה חשוב לא רק בהיבט של מצבי סטרס, אלא הוא גם נועד למנוע מאיתנו להתנהג כל מיני התנהגויות אימפולסיביות, אבל פה בהקשר של הסטרס, האזור הזה, אותו קורטקס פרפרונטלי, בעצם שולח סיבים לתוך האמיגדלה, והסיבים האלה יכולים לעשות פעולה של עיכוב. מה זאת אומרת? זאת אומרת שנגיד שהאמיגדלה עכשיו זיהתה איזשהו מצב של סכנה, היא מגייסת את כל הגוף לסטרס, ואז בעצם הקורטקס יכול להתחיל לשלוח מסרים שגורמים לירידה בפעילות של האמיגדלה. תחשבו שזה כמו מין ברקס כזה, כן? האמיגדלה זה הדוושה של הגז שמכניסה אותנו למצב של הסטרס, והמסרים שנשלחים מהקורטקס הפרפרונטלי לתוך האמיגדלה זה סוג של ברקס שאומר לה, תרגי, הכל בסדר, לא קרה כלום, ואז תגובת הסטרס לאט לאט אמורה להתפוגג. עכשיו, כמובן שצריך להיות פה איזון טוב, כי מצד אחד אנחנו לא רוצים להיות אדישים לחלוטין לסכנות, האמיגדלה יש לה תפקיד חשוב, היא אמורה לעזור לי לשרוד, אז אנחנו חייבים להיות מסוגלים להיכנס לתגובת סטרס כשצריך. מצד שני, כמובן שאנחנו לא רוצים שהתגובה הזאת תהיה מוגזמת, כי אנחנו יודעים שסטרס ממושך פוגע בנו גם מבחינה מוחית, גם מבחינה גופנית, גם מבחינה מנטלית, ולכן יש פה איזשהו איזון שמצד אחד כן להיות מסוגלים להיכנס לסטרס בשביל להתמודד עם אתגרי העולם, אבל לא לתת לסטרס הזה לצאת מאיזון. מה מבדיל בין אנשים יותר חסינים לאנשים פחות חסינים? אנשים יותר חסינים, הקשרים אצלם בין הקורטקס לאמיגדלה הם יותר חזקים. זאת אומרת שהברקסים אצלם יותר יעילים, בסדר? יותר קל ללחוץ על הדוושה של הברקס, והדוושה של הברקס עוצרת את תגובת הסטרס בצורה יותר מהירה ויעילה. עכשיו פה אני אגיד שני דברים. המערכת הזאת שמחברת בין הקורטקס הפרפרונטלי לאמיגדלה היא מערכת שקיימת אצלנו כבר מלידה, אבל לוקח לה הרבה מאוד זמן להתפתח. אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל המוח האנושי מתפתח מאוד לאט, לוקח לו בערך 20 שנה להתפתח, שזה המון המון זמן. והרשת הזאת של השליטה והבקרה, הברקסים האלה במוח, מגיעים להתפתחות מלאה רק לקראת גיל 20. וזה בעצם אומר לנו שאנשים צעירים, בטח ילדים, אבל גם בני נוער, המערכות האלה של האיזון, המערכות האלה של החוסן, הן לא לגמרי בשלות. ולכן עבורם חוויות של סטרס יכולות להיות חוויות מאוד משמעותיות במובן של השפעה על המוח, בגלל שעוד אין להם לגמרי את היכולת המוחית ככה להתמודד עם זה בצורה טובה. ופה בדיוק החשיבות של הסביבה של ההורים והמשפחה והחברים בגילאים האלה לעזור לווסת מבחוץ. אוקיי? אז אם המוח שלי עדיין לא 100% יעיל בלעשות את הוויסות מבפנים, האנשים שתומכים במשפחה שלי והחברים, החברים אמורים לעזור לי, לתת לי את הכלים, להיות מבוסת מבחוץ. אוקיי? זה משהו מאוד חשוב. ויסות
שמשפיע על חוסן, זה משהו שלוקח לו זמן להתפתח. זה דבר אחד. דבר שני, אנחנו יודעים שהמערכת הזאת, החיבור הזה בין הקורטקס לאמיגדלה, שוב היא מערכת פלסטית, ויש שם כבר הרבה מאוד מחקרים שמראים שכל מיני תרגולים שאנחנו יכולים לעשות בחיים, פיזית, ממש, מחזקים את הקשרים את שני האזורים האלה, ואפשר לראות את זה ממחקרי מוח, שאתם לוקחים אנשים, עושים להם איזושהי התערבות, שהמטרה שלה היא לחזק אצלם את יכולת הוויסות, זה מעלה להם את החוסן בעצם, זה עוזר להם להתאושש יותר מהר. ברגע שההתערבות הזאת מצליחה, זאת אומרת, ברגע שאני רואה גם ביטוי בהתנהגות, אני רואה שהבן אדם נהיה יותר מבוסט, יותר קל לו לנהל סטרס, הוא הופך להיות יותר חסין, גם במוח אני בעצם אראה התחזקות של הקשרים האלה, גם ברמה המבנית, זאת אומרת, פיזית, נהיים שם ממש יותר קשרים, וגם ברמה התפקודית, המסרים שם הופכים להיות יותר חזקים. בסדר? ושוב פעם, תכף נגיע לשאלה, איך עושים את זה, בסדר? מה בדיוק אותם הדברים שעוזרים לנו לחזק את המערכת הזאת? אז זאת המערכת הראשונה שקשורה לעמידות. המערכת השנייה, האמת שכבר קצת הזכרתי אותה, זאת אותה מערכת שבעצם מחברת בין המוח לבין הגוף, וגורמת להפרשה של קורטיזול, אותו הורמון סטרס שעוזר לנו להיכנס לתגובה הזאת של ה-fight or flight. אני לא אייגע אתכם בשמות האנטומיים של המערכת, נסתפק בזה שנקרא לזה בעצם ציר הסטרס, שזה שוב פעם, זה איזשהו ציר שמחבר בין המוח לגוף, עצבי כמובן, יש פה נוירונים, וכשהנוירונים האלה מופעלים, בסופו של דבר יש בגוף שלנו הפרשה של קורטיזול, וגם פה מבחינת החוסן, אנשים שהציר הזה אצלם הוא קצת יותר היפראקטיבי, הם בדרך כלל יהיו אנשים שהחוסן שלהם יהיה יותר נמוך, כי הגוף שלהם הרבה יותר מהר ייכנס לתגובות של סטרס, כששוב, בפני איום ממשי זה יכול להיות יתרון, אבל הרבה פעמים זה גם אנשים שיהיה להם אחרי זה קשה להרגיע את הציר הזה. זאת אומרת, הציר הזה לא רק שהוא נדלק מהר, אלא הוא גם עובד הרבה יותר חזק, לפעמים הוא גם נדלק מכל מיני גירויים שאנחנו, אנשים אחרים יחוו אותם כניטרלים, בסדר? אז יש פה איזשהו ציר סטרס שעובד מדי, וזה אומר שהבן אדם בחוויה הסובייקטיבית שלו, הוא בעצם נמצא כל הזמן באיזשהו מצב של דריכות, אנשים שרמות החרדה הן יותר גבוהות, אנשים שבדרך כלל הקשב שלהם הולך אוטומטית לכל מיני דברים שליליים שקורים מסביב. וגם פה חשוב להגיד, יש פה פלסטיות, כן? הציר הזה זה ציר שאפשר לאמן אותו, ושוב פעם, כל כלי שאני רוכשת שעוזר לי לבסט את עצמי ולהירגע, בסופו של דבר, זה הרבה מחקרים מראים לנו, גם יעזור לי להוריד את הפעילות של אותו ציר סטרס, שאני כל הזמן מזכירה, המטרה היא לא להפוך לרובוטים ששום דבר לא מפריע להם, אלא רק ללמוד לנהל בצורה קצת יותר טובה את תגובות הלחץ שלנו, שזה בסופו של דבר מה שאנחנו רוצים ללמוד. אז עכשיו אני רוצה להגיע לשאלה, איך אנחנו בעצם מאמנים עמידות, אוקיי? מה האסטרטגיות שאנחנו מכירים היום ממחקרים ומפרקטיקות שעוזרות לנו לבנות עמידות? חלק מהאסטרטגיות האלה תלויות בנו, אנחנו יכולים ליישם אותם בחיי היום-יום. חלק מהם זה יותר דברים שקשורים באמת לסביבה שבה גדלנו, אבל אם יש פה הורים בקהל, ובטח מורים ומורות וכל מי שעובד עם ילדים, אז זה דברים שחשוב לדעת. אז בואו דווקא נתחיל עם הילדים, ופה אני מחזרה אתכם לסיפור שספרת לכם בהתחלה, על נועה הקטנה שרצתה להיות בפסטיגל העירוני בראשון לציון. אחת הדרכים לבנות חוסן אצל ילדים, זה להעמיד אותם במצבים שמכריחים אותם לפתח את היכולת הזאת, כן? בסופו של דבר צריך לזכור שאותן מערכות במוח שעוזרות לנו ללמוד איך מתמודדים עם לחץ ואתגר, הן לא יכולות להתפתח כמו שצריך, אם אנחנו אף פעם לא נפגשים בלחץ ובאתגר. כשאני כמובן לא אומרת שצריך לקחת ילדים, ואתם יודעים, ככה לזרוק אותם למים העמוקים ולהגיד להם תסתדרו לבד, מצד שני, יש חשיבות לאפשר לילדים לחוות מדי פעם תסכול, ולעזור להם להתמודד עם התסכול הזה, לתת להם כלים, בשביל שהם בסופו של דבר ילמדו לעשות את זה, ילמדו לעשות את זה לבד. אנחנו ככה, כבני אדם יש לנו נטייה ללכת מקיצון לקיצון עד שאנחנו בסופו של דבר מגיעים לאמצע. אז פעם בחינוך של ילדים היה את הקיצוניות שאמרה אסור לפנק ילדים, אסור לחבק, אסור לנשק, הם צריכים, העולם הוא אכזר, העולם הוא קשה, צריך לתת להם לצאת לשם ולהתמודד לבד. ואז אמרו אוקיי, לא. הקיצוניות השנייה
שנייה שאומרת, אסור אף פעם לתת לילדים לחוות תסכול ורגשות שליליים וכו'. אז אני מזכירה לכולנו שבדרך כלל המקום הטוב להיות בו זה שביל הזהב באמצע, ואנחנו מבינים היום שבהחלט בשביל לפתח את הקורטקס הפרונטלי, בשביל לפתח את אותה מערכת בלמים של המוח שעוזרת לאנשים לווסת את עצמם, כמו שאמרתי, אנשים צריכים להיפגש עם אתגר, אנשים צריכים להיפגש עם תסכול גם כשהם ילדים, ומה שחשוב הוא שיהיה לי אדם איזשהו מבוגר שבאותו רגע עוזר להם לחשוב איך להתמודד, בסדר? נותן להם כלים, עוזר להם להרגיע את עצמם, נותן להם רעיונות לפתרונות, וגם נותן להם את ההרגשה שיש שם מישהו שיכול לעזור להם, כן? זאת אומרת שעכשיו, אפילו אם עברתי איזושהי טלטלה רגשית, זה לא סוף העולם, אני אצליח לאסוף את עצמי ולהמשיך הלאה, כי יש מישהו שעוזר לי. עכשיו, בכל העולם של הפסיכולוגיה מאוד מפורסמת, שנקראת תיאוריית ההתקשרות, והתיאוריה הזאת מדברת על זה שכשאנחנו נולדים, אנחנו בעצם יוצרים איזשהו קשר רגשי מאוד חזק ומאוד משמעותי עם הדמויות המטפלות, שזה בדרך כלל ההורים, אבא ואמא, ואם זה נוצר בצורה טובה, זאת אומרת, אם יש לנו מה שנקרא התקשרות בטוחה, אם אנחנו יודעים שההורים שלנו תמיד שם בשבילנו, זה מאוד עוזר לנו לבנות חוסן, כי אנחנו בעצם רוכשים את הביטחון לצאת, לחקור את העולם, להתנסות, וגם מדי פעם להיכשל, ולהתמודד עם המון המון תסכולים ואתגרים, בידיעה שיש מישהו שנותן לנו גב. והדבר הזה הוא נורא חשוב, כי הוא מלווה אותנו לאורך כל החיים, כי אנחנו יודעים שאומנם בהתחלה אנחנו צריכים את הנוכחות הפיזית של ההורים שלנו לידינו, אבל באיזשהו שלב אנחנו עושים מה שנקרא הפנמה. ועצם הידיעה שיש לנו מישהו שאוהב אותנו ותומך בנו, היא מספיקה בשביל לעזור לנו להתמודד עם העולם. ובאמת, מערכות היחסים המוקדמות שלנו הם אחד הדברים הכי חשובים לבנייה של חוסן. אם יש לנו מערכות יחסים מוקדמות טובות, אם יש לנו את הביטחון שיהיה מישהו שיעזור לנו, אז כמו שאמרתי, יהיה לנו יותר אומץ לצאת לעולם ולהתמודד איתו, ואנחנו לא נתפרק מכל כישלון או מכל אכזבה. אז זה משהו מאוד מאוד חשוב. דרך אגב, דמויות התקשרות, זה לא חייב להיות הורים, זה יכול להיות גם סבא סבתא, אח או אחות גדולה, דוד, דודה, כן, כל עוד זה איזושהי דמות ויציבה, יודעת לתת את הסיוע הרגשי כשצריך, אז זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב, עוד פעם, בהיבט של התפתחות ילדים, ואם נחבר את זה קצת למה שקורה מסביבנו, אני בטוחה שיש הרבה ילדים היום שחווים חרדות, זה מצב לא נעים, ובזמן הזה אותה התקשרות, אותה ידיעה שיש אבא או אמא או דוד או דודה או סבא, סבתא, לא משנה, איזושהי דמות של מבוגר שיכול לתמוך, היא עושה את העבודה. עושה את העבודה, אז זה משהו מאוד, מאוד חשוב. זהו, אז זה קצת העניין של איך חינכו אותנו ואיך גידלו אותנו. מה אנחנו יכולים לעשות כמבוגרים בשביל לבנות עמידות? אז בסוף אני אדבר קצת על המיינדפולנס, כי מיינדפולנס הוא כלי מצוין לבנות עמידות, אבל מיינדפולנס זה משהו שיכול להיות שחלקכם לא מכירים, עוד לא התנסיתם, אז לפני זה אני אלך לדברים שהם כאילו יותר, שהם לא כאילו, הם באמת קצת יותר טריוויאליים. קודם כל, בראש ובראשונה, זוכרים שסיפרתי לכם שהדבר הראשון שעשיתי כשיצאתי מהבידוד זה ללכת לרוץ? אז אנחנו יודעים היום שאחת הדרכים הכי טובות לבנות חוסן זה לעשות פעילות גופנית. למה? אז מהמבט של המוח, כשאנחנו עושים פעילות גופנית, קורים המון המון דברים פשוט נפלאים בתוך המוח שלנו. וחלק מהדברים האלה זה למשל לתמוך במערכות מוחיות שהתפקיד שלהם זה לווסת סטרס. בסדר? למשל, אנחנו יודעים שאנשים שעוסקים בפעילות גופנית על בסיס קבוע, הקורטקס הפרפרונטלי שלהם מתפקד יותר טוב, אז כבר הברקסים הופכים להיות יותר חזקים. אנחנו יודעים שיש הפרשה במוח של כל מיני חומרים כימיים שגורמים לנו להרגיש טוב, שמפחיתים חרדה, וכל מי שעוסק בהתעמלות מכיר את התחושה הזאת של סוף האימון, שאתה בהיי, והכי כיף לך, וכל הצרות פתאום נראות הרבה פחות נוראיות, זה בדיוק האפקט הזה, בסדר? אז פעילות גופנית גם ברמה הכימית עוזרת לנו לטפח רגשות שבונים חוסן, וגם ברמה הפסיכולוגית, אם תחשבו על זה, פעילות גופנית זה לא דבר קל, זה דבר קשה, זה דבר שלפעמים מלווה בכאבים ובתסכול. אם אתם למשל רצים,
ואתם בקבוצות ריצה שמתאמנות מוקדם בבוקר, אז אתם יודעים שבפברואר, כשקר וגשם בחוץ, לצאת מהמיטה בחמש בבוקר וללכת לרוץ, זה לא פשוט, אוקיי? אז גם ברמה הפסיכולוגית, כשאנחנו עוסקים בגופנית, אנחנו מעמידים את עצמנו בפני מצבים של אתגר ותסכול וקושי ומצוקה, ולומדים להתגבר עליהם. והדבר הזה הוא מאוד מאוד חשוב. אני מסתכלת בדאגה על הרגלי הפעילות הגופנית שלנו, לצערי בעולמנו המודרני, רוב היום אנחנו מבלים על הישבן, ואני באמת רוצה להגיד לכם שאם יש משהו אחד שאתם לוקחים אתכם מההרצאה הזאת, זה באמת על החשיבות של לזוז ולהיות פעילים, זה יכול להיות ריצה, שחייה, אופניים, טאי צ'י, יוגה, פילאטיס, מה שעושה לכם את זה, אבל זה אחד הדברים הכי טובים שאתם יכולים לעשות בשביל לפתח חוסן ועמידות ולווסת סטרס, זה נורא נורא חשוב, ואלה הרגלים שצריך להקנות אותם בגיל צעיר, כי ככל שאתה מתבגר יותר קשה לך, זה חשוב. אז זה הנושא של ספורט. יחסים חברתיים, אני התייחסתי לזה קצת בהקשר של ילדים, ואני רוצה להגיד שכמו שאצל ילדים חשוב שתהיה מערכת של התקשרות, איזושהי מערכת של תמיכה חברתית, גם לנו כמבוגרים זה מאוד מאוד עוזר, ואחד הדברים שהכי בונים את החוסן שלנו זה הידיעה שיש אנשים שאפשר לבכות להם על הכתף, ושיעזרו לנו, ושיקשיבו לנו, וזה משהו שמאוד חשוב, ושוב פעם, אני חושבת שהיום, כאילו זה דוגמה נפלאה ולא נפלאה, כן? העובדה שכל כך קשה לנו, לא לכולנו, כן, אבל הרבה מאיתנו חווים את הריחוק החברתי, זה הבאזוורד עכשיו, נכון? Social distancing, ריחוק חברתי. הרבה מאיתנו חווים את זה כמצב מאוד מאוד קשה. ולמה? כי אנחנו באופן טבעי מחפשים את הקשרים החברתיים ואת התמיכה, וזה באמת עוזר לנו לבנות חוסן. שוב פעם, תמיד הידיעה שיש מישהו שיכול לעזור לי, מאפשרת לי להתמודד עם דברים מאוד קשים בחיים. אז היום אנחנו צריכים קצת לשנות את דפוס החשיבה ולהבין שדווקא הריחוק החברתי הזה הוא בונה את החוסן והוא עוזר לנו, כן? זה אקט של אהבה וזה אקט של חברות היום להתרחק מאנשים עד יעבור זה, וברגע שזה ייגמר אפשר לחזור להתחבק ולהתנשק, זה חשוב. דבר אחרון שאני אגיד, או לא, כמעט אחרון, כי אני רוצה להשאיר זמן לשאלות וכרגיל אני מדברת הרבה, הנושא של טיפוח של רגשות חיוביים והכרת תודה והוקרת תודה, וזה עוד רגע יחבר אותי קצת לעולם של המיינדפולנס. אני אולי משהו שנשמע מאוד רוחניקי, אבל כל מי שמכיר אותי יודע שאני לא בן אדם רוחניקי, לא שיש בזה משהו רע, אבל פשוט לא אני. אני אגיד לכם עכשיו משהו ואתם תסמכו עליי שהדבר הזה, למרות שהוא נשמע קצת ניו אייג'י, הוא מעוגן מאוד מאוד חזק בחקר מוח וחקר הפסיכולוגיה, וזה שכשאנחנו לומדים לטפח רגשות חיוביים, ובעיקר רגשות חיוביים כלפי האחר, אמפתיה, חמלה, ורגשות של הכרת תודה והוקרת תודה, כן? לשים לב לדברים הטובים שיש לנו ומסביבנו ולהגיד עליהם תודה, אלה דברים שבונים חוסן. בגלל שהם מטפחים רגשות חיוביים, בגלל שהם עוזרים לנו להפחית סטרס, וגם ברמה הפסיכולוגית נותנים לנו את ההרגשה שאנחנו לא לבד, אוקיי? שאנחנו לא לבד ושיש הרבה דברים טובים בחיים שלנו. עכשיו, למה אני אומרת את זה? כי המוח שלנו, אני מאוד אוהבת את המוח שלנו, אבל הוא עושה לנו הרבה צרות. המוח שלנו בנוי בעיקר לשים לב לדברים השליליים. בסדר? זה מנגנון הישרדותי. מן הסתם, דברים שליליים, יש להם יותר השלכה ליכולת שלנו לחיות, ולכן מערכות הקשב שלנו ברמה המוחית מזהות הרבה יותר מהר דברים שליליים שקורים לנו מאשר דברים חיוביים. ולכן אנחנו כבני אדם יש לנו איזושהי נטייה טבעית להתעסק ברע ובלא טוב. ולכן אנחנו צריכים באופן מכוון, זה בשיא הרצינות, אנחנו צריכים באופן מכוון מדי פעם לעצור ולהסתכל מסביב ולהגיד וואלה, עם כל הדברים הרעים שקורים מסביבנו, יש לנו גם המון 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 דברים טובים וחשוב לשים לב אליהם וחשוב לתת להם מקום בחיים שלנו. כי זה בסופו של דבר בונה עמידות, שוב פעם, זה מטפח רגשות חיוביים, זה עוזר לנו להפחית סטרס, זה מחזק במוח את האזורים שעוזרים לנו להפחית סטרס, וזה משהו מאוד מאוד חשוב. שוב פעם, אני לא אומרת שצריך כל היום להסתובב ולהגיד הכל נפלא, העולם מושלם, איזה כיף, זה ממש לא, אבל צריך איזון, כן? לשים לב גם לדברים הרעים וגם לדברים הטובים, כמו שאמרתי, לשים לב לדברים הטובים זה דורש מרובנו מאמץ מכוון, והמאמץ הזה הוא שווה, כן? ואני אפילו מזמינה אתכם עכשיו קצת להסתכל מסביב
ולהגיד תודה על הדברים הטובים, עם כל המצב הנוראי הזה, ועם כל זה שאנחנו סגורים בבתים, ויש חוסר ודאות, וכולנו דואגים לאנשים שאנחנו אוהבים, אבל יש מסביבנו גם המון דברים טובים שקורים. אני חושבת שדווקא בסיטואציות האלה, הרבה מהדברים הטובים האלה יוצאים, כן יש לנו נטייה כבני להתאחד אל מול צרות משותפות, ואני תמיד אומרת לעצמי, למה אנחנו לא יכולים לעשות את זה גם כשאין קורונה בסביבה? אז הנה, דבר טוב שהקורונה הביאה לנו, לכידות חברתית ומפגשי אונליין, שזה דבר נפלא. זהו, הדבר האחרון שאני אגיד, הולך להתחבר למיינדפולנס. מיינדפולנס הוא בהחלט אחת הטכניקות היעילות ביותר לפתח חוסן ועמידות. אני לא יכולה לפרט על זה בהרחבה, כי צריך שזה 5 שעות, אבל שוב, פעמים אתם תירשמו למפגשים שלנו, החל ממחר, יהיו שם המון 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 הרצאות ושיחות על למה מיינדפולנס עוזר לטפח חוסן. אבל מיינדפולנס הוא בעצם תרגול שאנחנו יודעים שברמה המוחית, שוב פעם, יש הרבה מחקרים שמראים את זה, תרגול שברמה המוחית מחזק את הקשרים בין הקורטקס הפרפרונטלי לבין האמיגדלה, ולכן הוא מחזק את הבלמים, עוזר לנו לווסת את עצמנו, ובאמת אחד הדברים הראשונים שאנשים מרגישים כשהם מתחילים לתרגל, זה היכולת שלהם להפחית סטרס. אז זה ברמה המוחית. ברמה הפסיכולוגית, מיינדפולנס בעצם נותן לנו את היכולת להכיל בצורה יותר טובה רגשות לא נעימים. קודם כל להבין שזה חלק מקשת הרגשות הטבעיים שיש לנו כבני אדם, ושזה בסדר לחוות אותם. אבל לחוות אותם בצורה מבוקרת ובצורה שתאפשרו לייצר התנהגויות מועילות ומיטיבות. ואני באמת חושבת שאם אף פעם לא הגעתם בתרגול, אז כדאי לכם להגיע למפגשים ולהתנסות. לא כולם מתחברים לזה. אבל אני יכולה להגיד לכם שעבור הרבה אנשים, הדבר הזה הוא באמת טכניקה מאוד מאוד יעילה. ומה שטוב בה, זה שברגע שקצת משתפשפים, רוכשים את המיומנות של התרגול, אפשר לעשות את זה בכל זמן ובכל מקום, בבית, בעבודה, תוך כדי פעילות גופנית, תוך כדי שטיפת כלים, תוך כדי זה שאתם עושים כביסה. וזה כלי שכל הזמן איתכם, ופשוט אפשר לשלוף אותו ברגעים המתאימים. ואני רוצה, זה מביא אותי לסיום, ואני רוצה לסיים עם איזשהו ציטוט שקשור בדיוק למה שאמרתי עכשיו. אני בדרך כלל נותנת לאנשים קרדיט כשאני מצטטת אותם. הבעיה היא שהציטוט הזה, אין לי מושג מי אמר אותו. יש בערך 5 ורסיות של מי אמר. אני לא רוצה להפיץ פייק ניוז, יש לנו מספיק פייק ניוז, אז אני, תסלחו לי, אני לא אגיד לכם מי אמר את זה, כי אני פשוט לא יודעת, אבל זה ציטוט בעיניי שהוא ציטוט גאו. הציטוט הזה אומר, אין טעם לתפור את המצנח שלנו כשאנחנו בנפילה חופשית לעבר הקרקע. עלינו לתפור את המצנח שלנו כל יום, כך שבעת הצורך הוא יוכל לתמוך בנו במצב חירום. ומה הציטוט הזה בעצם אומר? הציטוט הזה בעצם אומר, תראו, חוסן זאת מיומנות. וכמו כל מיומנות, כשנוכל לשלוף אותה ברגע הנכון, אנחנו צריכים להתאמן ולתרגל אותה. והזמן להתאמן ולתרגל הוא לא ברגעי מצוקה, כי אם רק ברגעי מצוקה נזכר שאנחנו צריכים לרכוש חוסן, זה כבר מאוחר מדי. את המיומנויות האלה אנחנו צריכים לתרגל כל יום, בסדר? ממש להכניס את זה לשגרת היום שלנו, ואני מבטיחה לכם שאם תעשו את זה, אז ברגע האמת, כשאתם ניצבים ככה מול המשבר ומול הקושי, המצנח הזה יהיה שם בשבילכם בגדול, והוא יעשה את העבודה. אז תודה רבה לכם על ההקשבה. יש לנו עוד כ10 דקות, אני על חלק מהשאלות ואני אנסה לענות עליהם. אוקיי, אז שאלו אותי אלון דויץ' את השאלה הבאה. כשאת מתארת את החיבור בין שני החלקים במוח, הוא מתייחס לקורטקס ולאמיגדלה, את מתארת תגובות מהירות. מה התפקיד של הקורטקס כשהאמיגדלה קולטת באופן קבוע מסרים על חיבור? אז א', אני חייבת להגיד שהאמיגדלה עובדת הרבה יותר מהר מהקורטקס. זאת אומרת, הסטרס מתעורר הרבה יותר מהר מאשר היכולת שלנו לסט אותו. הקורטקס עובד יחסית לאט, הכל יחסי, כי הם מונחים ביולוגיים, אבל האמיגדלה עובדת הרבה יותר מהר מהקורטקס. אם יש מצב שבו האמיגדלה כל הזמן קולטת מסרים מלחיצים, עכשיו, א', זה יכול להיות מצב אמיתי, יכול להיות שאני עכשיו באמת באיזושהי סיטואציה מאוד ממושכת, של לחץ קבוע, יש לי בעיות כלכליות רציניות, יש לי בעיות רפואיות רציניות וכו' וכו' וכו', או ברמה הפסיכולוגית, אני בן אדם חרדתי וכל דבר נראה לי מפחיד ומאיים. מה שקורה בסופו של דבר זה בעצם איזשהו סוג של
שחיקה של המערכות, יש, אני לא התייחסתי לזה שוב, גם אין לנו כך זמן לדבר על זה עכשיו, אבל יש לנו במוח הרבה מאוד מערכות של איזונים ובלמים שהם מעבר לקורטקס הפרונטלי. והמערכות האלה, אם הן כל הזמן צריכות לעבוד בגלל שאנחנו כל הזמן בסטרס, לאט לאט הן נשחקות גם ברמה הביולוגית, באיזשהו שלב מפסיקים לעבוד, ולאט לאט היכולת של הוויסות הולכת ויורדת, וזאת בעצם הסיבה שחשיפה לסטרס ממושך יכולה להיות גורם סיכון להתפרצות של דיכאון וחרדות, כי בסופו של דבר הברקסים במוח הופכים להיות פחות ופחות יעילים, וזה בסוף יגיע לאיזשהו מצב משברי, ולכן, כמו שאמרתי, הדרך הכי טובה זה מניעה, לא להגיע למצבים האלה ואז להגיד מה עושים עכשיו, אלא כל הזמן לאמן את המוח שיוכל להימנע מהשחיקה הזאת. יוני שואל אותי, הוא כותב ככה, את הסברת שהקשר בין האמיגדלה לקורטקס מתחזק ככל מוח מתפתח, ואירועים טראומטיים בגילאים צעירים נתפסים יותר קשים ולא מובנים. השאלה האם אירוע טראומטי בגיל צעיר יכול להשפיע על התפתחות והתחזקות הקשר בין האמיגדלה לקורטקס. אז התשובה היא בהחלט כן. חשוב להגיד, אירועים טראומטיים משפיעים עלינו בכל גיל, אבל בגלל שבאמת בגילאים צעירים הקורטקס עדיין לא לגמרי מפותח, והמערכות של במוח עדיין לא לגמרי מפותחות, והמוח מאוד פלסטי, זה אומר שהוא מאוד מאוד רגיש להשפעות של הסביבה, אז לצערנו, טראומות בגיל צעיר, בדרך כלל תהיה להם השפעה לטווח רחוק. טווח רחוק זה אומר, יכולות להשפיע עליי גם כשאני בת 60 או 70, ולכן היום יש הרבה מאוד מחקר ופרקטיקה סביב התפתחות של ילדים, במובן של באמת לנסות לחשוב איך עוזרים לילדים שחווים טראומה, לא לסבול מהנזקים לטווח הארוך, בין אם זה על ידי התערבויות פסיכולוגיות, או בין אם זה על ידי זה שמוציאים אותם לאיזושהי סביבה יותר תומכת, אבל בהחלט אירועים טראומטיים בגיל צעיר, נגיד הפוטנציאל הנזק שלהם הוא יותר גדול מאירועים טראומטיים שאנחנו עוברים כאנשים בוגרים, ולכן כמו שאמרתי קודם, לבנות חוסן זה דבר שצריך לעשות גם אצל ילדים צעירים, בסדר? לא חכות עם זה עד לגיל מבוגר, זה משהו שהוא מאוד חשוב הרבה מהלך ראשונית. קרן מבקש ממני להקריא שוב את הציטוט, בוודאי אני אשמח, אז הציטוט הוא, אני גם אשים אותו אחרי זה בפייסבוק שיהיה לכם, הציטוט הוא, אני מקריאה, אין טעם לתפור מצנח כשאנחנו בנפילה חופשית לעבר הקרקע, עלינו לתפור את המצנח שלנו כל יום, כך שבעת הצורך הוא יוכל לתמוך בנו במצב חירום. בסדר, אני אעלה את זה אחרי זה לפייסבוק גם שיהיה לכם, זה באמת ציטוט מאוד... יש פה איזושהי שאלה לוגיסטית, איך ניתן לראות את השיעורים מבחינה לוגיסטית. אז כמו שאמרתי, בפוסט הזה יש לינק, אם אתם תיכנסו ללינק הזה, אתם תגיעו לאתר של מכון מודע, ושם יש לכם כפתור הרשמה, אתם נרשמים עם השם שלכם והמייל, ולאיזה מפגש, באיזה מפגש אתם רוצים להשתתף, ולפני המפגש ישלחו לכם לינק במייל למערכת שנקראת זום, אתם לוחצים על הלינק הזה ופשוט מתחברים לתוך המפגש. שוב פעם, יש סטודנטים מדהימים שלנו שמתפעלים את כל הדבר הזה בהתנדבות מלאה, והם יעזרו לכם מבחינה טכנית, אבל זה באמת לא מסובך. לכו ללינק, תיכנסו לאתר של מכון מודע ויש שם את כל הפרטים. לא צריך לחשוב מזה. רונית מבקש ממני להגיד כמה מילים על תרגול המיינדפולנס שאני יכולה לתרגל ליד הכיור. אז אני, שוב, אני אגיד בכמה מילים, אבל עוד פעם, אני ממש מזמינה אתכם להגיע לשיעורים שלנו, כי אתם תקבלו שם את הידע הזה ממנחים מדהימים בצורה מאוד מאוד מעמיקה. מיינדפולנס זה בעצם תרגול שמלמד אותי להפנות קשב לכאן ולעכשיו בגישה פתוחה וסקרנית. וזה אומר שגם פעולות מאוד בנאליות שאני עושה לאורך היום, אני יכולה לעשות או באופן אוטומטי ובלי לשים לב, למשל אני יכולה לשטוף כלים ולתת למחשבות שלי להתפזר לכל הכיוונים, שזה גם טוב, זה נחמד, אבל אני יכולה לשטוף כלים במיינדפולנס, שזה אומר להפנות קשב לפעולות שאני עושה, ולשים לב למגע של המים, ולריח של הסבון, ולכובד של הצלחת ביד, שזה נשמע מוזר, אבל כשמתחילים לתרגל את הדבר הזה באופן קבוע, א', זה מאוד משפר את יכולות הקשב, כי זה מלמד את הקשב שלנו
להישאר איפה שאנחנו רוצים שהוא יישאר, ולא להתפזר לאלף מקומות. וזה גם מלמד אותנו להתחיל לשים לב לכל מיני דברים קטנים שקורים מסביבנו ומשפיעים עלינו בצורה יותר מודעת. כי יש המון המון דברים שמשפיעים עלינו בלי שאנחנו שמים לב, והם יכולים להוציא מאיתנו המון המון התנהגויות לא רצויות. וברגע שאנחנו מתחילים לשים לב לדברים האלה, הקורטקס הפרפרונטלי נכנס לפעולה, ועוזר לנו באמת לעצור, לנשום ולצאת מכל מיני דפוסים אוטומטיים של התנהגות שלא מיטיבים לנו. ושוב, היתרון של המיינדפולנס זה באמת שאפשר לתרגל אותו בכל רגע נתון. יוסי שואל אותי, איזה מנגנון מזין את האמיגדלה במסרים שגורמים לה לפעילות? אז האמיגדלה היא אחד האזורים הכי מחוברים במוח, היא מדברת עם אזורים חושיים והיא מדברת עם אזורים תנועתיים, אז היא בכל רגע נתון יודעת מה קורה בעולם, בעולם זה גם בעולם שבחוץ וגם בתוכנו, כל מיני תחושות שבאות מתוך הגוף, אז בסופו של דבר היא די מחוברת לכל המוח, לא באופן ישיר, אבל גם בקשרים, היא בהחלט מקבלת את המידע שלה מאזורים אזורים שהתפקיד שלהם זה לנטר את העולם ולהבין מה קורה. רות שואלת אותי, האם עלייה בגיל, הזדקנות, משפיעה על הקשרים המוחיים שתיארת ועל רמת החוסן? אז אני אגיד ככה. קודם כל, אין ספק שעם ההזדקנות, אתם יודעים, אנחנו בסך הכל יצורים ביולוגיים, והרקמות הביולוגיות שלנו לאט לאט נשחקות. אז אנחנו יודעים שהרבה פעמים לעת זקנה באמת החוסן יורד, וזה יכול להיות מושפע מהרבה גורמים. אני יכולה להגיד לכם שהיום מדברים הרבה על הנושא של בדידות. הרבה פעמים גיל הזקנה זה גיל שמאופיין בבדידות, ובהרבה תחושות קשות בגלל שאנשים נהיים יותר חולים ופחות עצמאיים, וגם לצערי אנחנו מתחילים להתייחס אליהם הרבה פעמים בדרכים לא כל כך יפות. והדברים האלה בהחלט יכולים להשפיע על חוסן, אבל, כמו שאמרתי, אם חוסן זה משהו שאנחנו נקפיד לתרגל אותו דרך כל מיני הרגלי חיים, זה משהו שיכול להיות מאוד מאוד חזק, גם בגיל הזקנה, ואני אגיד יותר מזה, זה משהו שהוא ממש יכול לתמוך בהזדקנות מיטבית, כי אחד הדברים שהכי מזיקים למוח שלנו זה סטרס. ואם אנחנו מפתחים חוסן, זה אומר שאנחנו חווים פחות סטרס, או לפחות מנהלים את הסטרס שלנו בצורה יותר טובה, וזה יכול לתמוך בנו גם עכשיו, אבל גם בתהליך ההזדקנות שלנו כשנהיה מבוגרים, אז זה משהו שהוא חשוב. זהו, וגם יהיה שעה 7, ואני תמיד אוהבת להתחיל בזמן ולסיים בזמן. אז הייתם פה בין ה-80 ל-100 איש, זה קצת עולה ויורד, אבל אני ממש שמחה. היה לי איזה חשש שאני אדבר לעצמי, אבל הפגתם את החשש הזה. אז אני מקווה שהיה לכם מעניין, ובאמת המטרה של ההרצאה הזאת זה להיות איזשהו סוג של טיזר, שמזמין אתכם קצת להיכנס לעולם הזה של חקר המוח והמיינדפולנס, ומאחר שאנחנו עכשיו רובנו תקועים, ובמילא אין לנו לאן ללכת, ויש לכם אפשרות לקבל את הידע הזה באמת מהאנשים הכי מקצועיים בארץ בתחום של חקר מוח ומיינדפולנס, אני ממש מזמינה אתכם להיכנס לקישור, להירשם למפגשים שלנו. גם אני אתן שם מדי פעם הרצאות, ותנצלו את זה, זה באמת ארגז כלים מאוד חשוב שאתם יכולים ככה להעניק לעצמכם, בטח בתקופה הזאת, אבל גם לעת שגרה. וזהו, ותזכרו את המצנח שצריך לתפור אותו לא כשאנחנו נפילה חופשית מהמטוס, אלא לפני שאנחנו יוצאים לקרב. זהו, שיהיה לכם ערב טוב, ואני מקווה לעבור את התקופה הזאת בקלות ועם הרבה תודה, ביי.